הבאתי לכם את הילד הכי חמוד בפורטנייט! גרסת נובן PC. טוב, אני לא חבר שלך. אז מה אכפת לי? מה אכפת לי? תביא יאללה, כנס תראי למשחק. מכוער. איזה חמוד. וואלה. אל תקרא לי חמוד, אני יותר גדול ממך ב0 חודשים. בן כמה אתה בכלל? אני בן 6.5. וואלה. אימא'לה, איזה גדול, אני בן 3. באמת, אני הרבה יותר גדול. מעניין אותי. כמה אנחנו יוצאים למשחק אני שמח שזה מעניין אותך. אגב, אני רוצה ללמד אותך חוקים. נכון הווילה שיש בה את הפסל של הירח? כן. אז בערוץ שלי קוראים לה וילת חמשמיאל. אתה יודע שיש לי חבר שאוהב נצנצים? יואו, אני יודע, אני עומד להביא אותו גם לערוץ. תביא לי את המספר שלו. כן. ואז יהיה סרטון של שניכם ביחד. קרב איש הנצנצים נגד איש הילד הכי חמוד בפורטנייט. אני יותר טוב ממנו, הוא מת על נצנצים. הוא אוהב נצנצים. והוא אומר שלי קול של תינוק ואצלו קול מצחיק. אומייגאד. אני עומד גם להביא אנשים חדשים לעולם. לא רק את איש גמיש ואת הילד הכי חמוד וכן הלאה וכן הלאה. אני עומד להביא את הילד הכי מצחיק בפורטנייט. אני עומד להביא את הילד הכי מטומטם בפורטנייט וכן הלאה וכן הלאה. וגם, חברים, אני עומד להוציא סדרה חדשה על מלך הסקאמרים ג'וניור. אני עומד להיכנס דיסקורד של דקוק ולעשות סקאמים לאנשים כמו פעם שדקוק עשה. יאללה, נוחתים בווילת חמשמיאל. יאללה, לווילת חמשמיאל. בוא, לווילת חמשמיאל. לווילת חמשמיאל. תקשיב, אתה יודע שהסכין הזה זה אחותי? איך אני אקרא לך חמודי? אל תגיד לי חמוד, אני גבר. אומייגאד. אז יודע מה? תכיר, זאת וילת חמשמיאל, ואם אתה לא מבין מה הקטע של הערוץ שלי, אני רק עם סקין נוב ועם כל הדברים של הנובים, כולל ריקודים וגליידרים ופיקסים וכן הלאה. כי זה מה שאתה. צחקתי בקול. אוי, נוחתים על אנשים. הצילו. בוא, אל תזוז. אוללה, איזה תחת. תמיד הפה. לא, אבל זאת מחמאה, שמע. תסתכל על התחת. כזה לא מנומס. הוא שלי. אומייגאד! הצינו! יש כאן תקופת יריות. לא. איזה חמוד אני. חמוד ביותר, חמוד. מה זה חמוד? יש לי פיקסיל. יורים עליי. וזה כואב לי. מה זאת אהבה? אני להביא לך שילד. אתה רוצה שילדים? אתה יודע שאני הכרתי את איש גמיש בכבודו ובעצמו? אני בא, חכה לי. יש כאן בן 1000. ג'וד, יש לי חיים. אני מת. איך אתה מת? המיפיק שלי. אבל כל הקטע... זוז מכאן. המיפיק... נו. אני לא אסתרת את הכספת בחיים. אוקיי, המיפיק הזה שלך, אבל במיפיק בכספת שלי.
לא, עזבתי בכספת שלי. לא, לא, לא. אני מקבל את המפיק פה. די. יא מניאק. יואו, צ'ק. רגע, בוא תחשוב. אם אתה לוקח לי את המניאק. מה, לא, זה שני אז. פאק. אגב, אני עומד לעשות מלך הסנייפים ג'וניור, אז אני אוהב נצנצים! כמו חבר שלי. כן, אחלה חבר יש לך. מה, יצא לי את אותו הדבר. מה לקחת? אני לוקח את השגשג. אז תביא לי פעם אחת רק להשתמש. טוב. תברח. רגע, אני חייב לשתות. שתוק אמרתי. טוב למות למי קראת בעד ארצנו. הכותון יקובומון? טוב למות בעד ארצנו, אח שלי. אני לא תצילו! אני פה. תחיה אותי בגרמניה! אם אני מת אתה מביא לי את השגשג. איפה הם? תרים אותי ותברח, אני כאן! אבל אין לי בניות. אז בוא אני אביא לך בניות! שנייה! הוא בא אליך, תיזהר! אז תביא לי את השגשג, אני מת! תביא לי את השגשג! רגע. אני לוקח שנייה. אני אעשה שק אחד וזהו. טוב, אחד אתה מגייס שאתה מחיה אותי ומביא לי אותו. שק. אני יודע, חיים של גוזן. אל תקרא לי חיים של גוזל, אני כבר גבר. בוא, שמתי לך פה את הצ'ק גבר. יואו, יש כאן פיצה פיט! אני אוהב פיצה, אפשר? לא רוצה. אני גונב. פאק, איפה אין לי פאמפ? יש כאן אולי? פאמפ? אוקיי, זה הדבר הכי טוב שלי. אכלתי לך 8 סלייסים, חככה. מה זה אכפת? אומייגאד. מה לא אכפת לך? כמה שילדים. היי, תמשיכי לדבר אליי ככה, זה מאוד מעליב. כמה שילדים. שילדונים קטנים. קח כזה. וניקח כזה. מגניב, קיבלת לאטריות ל-RPG. יש. אלק בן 3, אז אתה יודע לדבר. צודק, אני בן 6. סתם. אני באמת גם אבל אני עכשיו. בן 6. אני בן 11 ואני מלך העולם. אבל אני בן 6.5, אתה בן רק 6. אני יותר גדול ממך. אז אכפת לי. אכפת לך, אתה סתם מסקר. אני לא משקר לצופים היפהפיים שלי. אני קונה לי פעם כיפית, יא פראייר. תסתכל מה קניתי לי. אתה רוצה טרייד? יודעת מטרה. אני אביא לך יריות לרשש, אתה תביא... לא. אני אביא לך יריות ל-RPG, אתה תביא לי יריות אנשים. איפה אנשים? בוא, יש כאן אנשים. יאללה, טוב 35. בוא, יש כאן אנשים, בוא נפרוץ. גנבתי לי, מה אתה רוצה ממני? אני באה אליך, חכה לי. פאק, הם טריירד עם רצח נראה לי. איפה? הוא יצא מהמגלגה! תעזור לי! מה, איפה? אומייגאד. מה בעצם? 37! אבל למה אתה לא עוזר לי? אתה חסרה! הוא יחד פחדן!
איזה מניאק אתה באלוהים. אבל מה, אין לי בניות, מה אתה רוצה? הוא גנב לי את השגשג ואת הדברים שלי. שגשג. תקשיב, אתה חייב להרוג אותו. תחזיר לי את השגשג. אתה אם אתה לא מביא את השגשג, אתה בן... לא, תביא לי את הפעם. יש לי פעם טמפיק. תביא את הפעם, יא מניאק. את השגשג ואת הפעם, את השגשג ואת הפעם. את השגשג! השגשג! טוב, יאללה, צא לנו שלום. טוב, נובים, זה היה הסרטון שלנו להיום. ועד הפעם הבאה, יאללה, ביי.